בפרשות האלה אני מרגישה צורך להכיר אותם. למה? למה? לא יודעת למה. צורך רגשי, צורך נפשי, צורך רוחני, צורך... מרגישה את המערה שאני צריכה למלא אותה. ומה קיבלת עד היום? מה החוויה שלך? החוויה היא חוויה טובה, עובדה שאני מגיעה ראשונה. כי מה, תני דוגמה למשהו שככה זכור לך, שאת מקבלת עלייך, אם את מקבלת לך. אני מקבלת תובנות על מה שקורה איתי, על מה שקורה בסביבתי, על דברים שאני עוברת, על דברים שהסובבים שלי עוברים. מסתכלת אחרת על דברים מנקודת מבט שונה. כל מה שדיברנו על פרשת נוח למשל, ועל הצפת הרגשות אצל אנשים. אחר כך לך לך. כל השינויים שצריך להתחיל אותם מהמעגלים החיצוניים למעגלים הפנימיים. כל הניסיונות של הפרשה הקודמת של וירא. אני חושבת אחרי זה, כמעט כל השבוע אני חושבת על מה שאנחנו מדברות פה. זה מחלחל, וזה ממלא.